שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעורים האחרונים הכרנו מושגים חדשים. הכרנו מה זה גרעין, מה זה תמונה, מה זה חד-חד-ערכי ומה זה על. בדוגמה הזו נעשה סיכום של כל המושגים האלה. אז בואו נתחיל. תחילה כרגיל, צריך להיזכר במושגים. אז יש לנו את ההגדרה, את לינארית. אומר שלאכול שני וקטורים ולשני סקלרים, עכשיו כותבים את זה קצת אחרת, t של אלפא u ועוד בית v שווה אלפא טי ועוד בטא טי שני התנאים בתור תנאי אחד ארוך. מה עוד ראינו? ראינו ש-T מביא v ל-V נקרא אופרטור לינארי, 0 תמיד עובר ל-0, נגדי עובר ל-נגדי, הגרעין של T זה כל הוקטורים ש-T שולחת ל-0, וזה תת מרחב של V, התמונה עם T זה כל הוקטורים ב-U שיש להם מקור על ידי T, וזה תת מרחב של U, t חד חד ערכית אם ורק אם קר t שווה ל-0, או d אם קר t שווה ל-0, ו-T על אם ורק אם מימד התמונה שווה למימד של u, למימד הטווח. עכשיו אנחנו נראה דוגמה מסכמת שעוברת על כל המונחים האלה. אז יש לנו העתקה t מ-r2,2 ל-r3, לינארית, שמוגדרת על ידי t של a, b, c, d שווה a מינוס d, b ועוד c, שני a מינוס שני d. שימו לב, זו העתקה לינארית. אתם תבדקו לבד. אנחנו כרגיל לוקחים תמיד העתקות שמראש בדקנו שהן לינאריות. את הבדיקה לא נעשה בתרגיל. מה אנחנו כן רוצים לעשות? סעיף ראשון, מצאו בסיס ומימד לקרטי. כאמור, הגרעין הוא תת-מרחב. בהיותו תת-מרחב יש לו בסיס ויש לו מימד. רוצים למצוא בסיס ומימד לגרעין. אז בואו נתחיל. t של a, b, c, d שווה לביטוי הזה, זו הנוסחה. אנחנו מחפשים גרעין, פירושו שאנחנו רוצים לקבל כאן את 0, 0, 0, 0, 0 כי זה ה-0 של r, 3. לכן, מה צריך להתקיים? צריך ש-a מינוס d יהיה שווה ל-0 וכן הלאה. במילים אחרות, אנחנו מקבלים מערכת משוואות הומוגנית. תמיד שנרצה לחשב את הגרעין, נקבל ממל הומוגני, כי תמיד משווים לאפס. אלו המשוואות, מאוד קל לראות שמזה נובע ש-a שווה ל-d, b שווה ל c, ולכן, אם אנחנו רוצים שהמטריצה הזו תהיה בגרעין, כלומר, ניקח t, נפעיל עליה ונקבל אפס, אז a צריך להיות שווה ל-d, a שווה ל-d ו-b שווה ל c. ולכן, איך נראית מטריצה כללית בגרעין? או איך נראה הגרעין, הגרעין זה אוסף כל המטריצות מהצורה A, B מינוס B, A. A שווה ל-D, B שווה מינוס C, ולכן זו הצורה הכללית. כמובן ש-A ו-B מספרים כלשהם ב-R. בואו נמשיך. אם כך, זו הייתה ההעתקה שלנו, וקיבלנו שהגרעין, זה האוסף הזה, או המרחב הזה, כי אנחנו כבר יודעים שגרעין זה מרחב וקטורי. מה עכשיו צריך לעשות? למרחב הזה צריך למצוא בסיס ומימד. איך מוצאים בסיס ומימד? את זה אנחנו כבר יודעים. מוציאים סקלרים החוצה, נוציא את A ונוציא B, A כופל את 1, 0, 0, 1, B כופל 0, 1, מינוס 1, 0, כש-A ו-B ב-R, ולכן קבוצה פורסת לגרעין תהיה שתי המטריצות האלה. אבל רגע, שתי המטריצות האלה הן בלתי תלויות, הן לא פרופורציונליות, ולכן הקבוצה הפורסת היא גם בלתי תלויה, ולכן מהווה בסיס לגרעין. לקחנו קבוצה פורסת, השבתנו תלויים, במקרה שלנו לא היה מה להשמיט, פורס ובטל נותן בסיס, ולכן זו הקבוצה שהיא בסיס לגרעין. ו... מאחר ויש לנו פה שתי מטריצות, נקבל שמימד הגרעין הוא שתיים. אז מצאנו בסיס ומצאנו מימד. שוב, זו ההעתקה שלנו, והפעם בסעיף ב' אנחנו רוצים למצוא בסיס ומימד לתמונה של t. אנחנו כבר יודעים שהתמונה היא תמיד מרחב וקטורי, ולכן תמיד יהיה בסיס ומימד לתמונה. אז בואו נמצא בסיס ומימד להעתקה שלנו. ניקח איבר כללי בתמונה, לוקחים מטריצה, מפעילים t, מקבלים איבר מהצורה הזו שנמצא ב-r3. לכן זה איבר כללי בתמונה. זה איבר כללי לאיזשהו מרחב וקטורי, שהוא התמונה של t. רוצים למצוא בסיס ומימד? כל מה שצריך לעשות זה לקחת את האיבר הכללי בתמונה, שאנחנו רואים אותו פה בנוסחה, ולהוציא את הסקלרים החוצה. נוציא a, b, c ו-d. מוציאים את a, מקבלים 1, 0, 2, מוציאים b זה 0, 0 מוציאים c זה 0, 0 מוציאים d זה מינוס 0, מינוס 2. זו קבוצה פורסת. נשמיט את התלויים, ומה נקבל? קבוצה פורסת לתמונה זה שלוש, ארבעת הוקטורים שכופלים את הסקלריים, עכשיו נשמיט את התלויים ונקבל בסיס לתמונה. מאוד קל לראות, 0, 1, 0 מופיע פעמיים, נכתוב אותו פעם אחת, 1, 0, 2. וכאן מינוס 1, 0, מינוס 2, נשמיט אחד מהם, נקבל 1, 0, 2 ו-0, 1, 0. זהו, זו קבוצה פורסת ובלתי תלויה, ולכן בסיס לתמונה. יש לנו פה שני וקטורים, ולכן מימד התמונה, דים עם T שווה 2. נמשיך לסעיף הבא. האם T חד-חד-ערכית? האם T על? אנחנו רק נשתמש במשפט. t חד חד ערכית, איך אנחנו יודעים לפי הגרעין? ראינו שדימקר t שווה ל-2. אם דימקר t שווה ל-2 ולא ל-0, זה אומר שהגרעין הוא לא 0. הגרעין לא 0, t לא חד חד ערכית. מה לגבי על? נבדוק את מימד התמונה. מימד התמונה יצא 2, זה לא המימד של u, u אצלנו r3 והמימד שלו הוא 3. 2 לא שווה ל-3 ולכן... מאחר ושני המימדים שונים, המרחבים שונים, ולכן T לא על. זהו, T לא חד-חד-ערכית ו-T לא על. לא צריך לעבוד לפי הגדרה. יש לנו משפטים שבודקים לנו בקלות לפי המימד, האם היא חד-חד-ערכית והאם היא על. סעיף ד', הראו שאם A שייך לקרטי, אז גם A בריבוע שייכת לקרטי. שימו לב, זה מקרה מאוד מיוחד בהעתקה הספציפית הזאת שלנו, שבמקרה, אם יש לנו איזושהי מטריצה שנמצאת בגרעין, במקרה גם A בריבוע נמצאת בגרעין. זה משהו שאופייני אך ורק להעתקה הזאת או להעתקות מאוד מסוימות, זה לא דבר שהוא נכון תמיד. אז מה אנחנו נעשה? אנחנו רוצים להראות שזה נכון לכל מטריצה בגרעין, לכן ניקח מטריצה כלשהי בגרעין, איך נראית מטריצה כזו? כמובן, היא צירוף לינארי של אברי הגרעין. אז בואו נסתכל על אחת כללית כזאת. הבסיס לגרעין היה 1, 0, 0, 1, 0, 1, מינוס 1, 0, ולכן האיבר כללי בגרעין זה צירוף לינארי של שני אלה, כלומר מהצורה אלפא, בטא, מינוס בטא, אלפא. זו מטריצה כללית בגרעין. מה נעשה עכשיו? נעלה אותה בריבוע, את המטריצה הזאת, נעלה בריבוע, וזה בודק בשבילנו את כל המטריצות בגרעין. ונראה שמה שנקבל אחרי שנעלה בריבוע, גם נקבל איזושהי מטריצה שהיא צירוף ליניארי של 1, 0, 0, 1 ו- 0, 1, מינוס 1, 0. אז בואו נעשה את החשבון. A בריבוע, לוקחים את A כופלים בעצמו, תעשו את הכפל, תקבלו, Alpha בריבוע מינוס Beta בריבוע. אלפא בטא ועוד בטא אלפא, מינוס בטא אלפא מינוס אלפא בטא, אלפא בריבוע מינוס בטא בריבוע. מכל זה מקבלים, אלפא בריבוע מינוס בטא בריבוע, גם באיבר הזה וגם באיבר הזה באלכסון, ושני אלפא בטא מינוס שני אלפא בטא. תזכרו שאלפא ובטא הם מספרים כלשהם, ולכן אני מוציאה אותם החוצה ומקבלת. תוציאו אלפא בריבוע מינוס בטא בריבוע, זה 1, 0, 0, 1, כי זה אותו מספר שנמצא גם פה וגם פה. תוציאו שני אלפא בטא, תקבלו 0, 1, מינוס 1, 0. כי שני אלפא בטא נמצא פה, ומינוס שני אלפא בטא נמצא פה. אז מה קיבלנו? ש-a בריבוע כי איזשהו סקלר, גמא. כפול 1,0,0,1 ודלתא כפול 0,1 מינוס 1,0 שזה שוב צירוף לינארי של איברי הבסיס של הגרעין. ולכן לקחנו מטריצה שזו הצורה שלה ככל האיברים בגרעין, העלינו בריבוע, ומה קיבלנו? מטריצה חדשה עם אותו מבנה שגם היא צירוף לינארי של איברי הבסיס בגרעין, ולכן גם היא נמצאת בגרעין. זהו, קיבלנו צירוף לינארי, ולכן גם a בריבוע בקר t. והנה סעיף A באחרון. הראו ש-u ששווה ל-376 שייך לתמונה של t. שימו לב, זהו וקטור ב-r3, ראינו ש-t היא לא על, לכן לא כל וקטור ב-r3 נמצא בתמונה. מבקשים מאיתנו להראות שהווקטור הספציפי הזה, 376, כן נמצא בתמונה. ולא רק זה, מה עוד רוצים? שנמצא את אוסף כל המקורות של U, למצוא את כל הוקטורים שהולכים לווקטור U. זכרו, T לא חד-חד-ערכית, לכן ייתכן ויש יותר מוקטור אחד שהולך לאותה תמונה, 3, 7, 6, כי מצאנו ש-T לא חד-חד-ערכית. אז בואו נראה מה אנחנו נעשה. למציאת האוסף של המקורות נפתור את המשוואה הבאה. T של איזושהי מטריצה. שנותן לי את הנוסחה A מינוס D, B ועוד C, שני A מינוס שני D, שווה, מה שרוצים שיהיה שווה, לתמונה 3, 7, 6. האם זו תמונה? אה, אנחנו עוד לא יודעים. איך נדע? ננסה לפתור את המשוואות. אם הצלחנו למצוא את המש... לפתור את המשוואה, זה אומר מצאנו מקורות ל-U. לא הצלחנו לפתור? אין מקורות ל-U. יש מקורות ל-U, ובתמונה אין מקורות ל-U. הוא לא בתמונה, ולכן כשנפתור את המשוואות מיד גם נמצא את המקורות וגם נענה על השאלה אם זה בתמונה או לא. בבקה אחת נפתור את שתי הבעיות. אז הנה המשוואות שלנו, מפעילים t, מקבלים איבר כללי בתמונה, ואותו משווים לתמונה הספציפית שאנחנו מחפשים לדעת אם היא קיימת או לא קיימת. אז הנה המשוואות. A מינוס D שווה 3, B ועוד C שווה 7, שני a מינוס 2D שווה ל-6. מה אנחנו מקבלים? פותרים את המשוואות, אפשר לראות שזו בדיוק פעמיים במשוואה הזו, B ועוד C שווה 7, A מינוס D שווה 3, מקבלים. A שווה 3 ועוד D, B שווה 7 מינוס C. כלומר, כל מטריצה פה, שה-A שלה נראה ככה וה-B שלה נראה ככה, כשנפעיל עליה T, נקבל בסוף 3, 7, 6. ולכן, s אוסף כל המקורות של 3, 7, 6. זה כל המטריצות a, b, c, d. כך ש-a שווה 3 ועוד d, b שווה 7 מינוס c. בואו נציב את הכל פנימה כדי לראות איך זה נראה. מציבים את a ומציבים את b ומקבלים 3 ועוד d, 7 מינוס c, c ו-d. מי הם c ו-d? כל איבר ב-r. ולכן קיבלנו שלווקטור u שהוא 376 יש מעל r אינסוף מקורות. כל c ו-d שנבחר זו מטריצה שכשמפעילים עליה t מקבלים 376. יש לי אינסוף אופציות, אינסוף מקורות. נשים לב שהאוסף הזה גם הוא לא תת מרחב וקטורי של r2,2, האוסף s הוא לא... תת מרחב של המטריצות הוא רק אוסף, רק תת קבוצה עם אינסוף וקטורים. איך אני יודעת שזה לא תת מרחב? כי האפס לא שם. זוכרים? t של 0 שווה 0. 0 הוא רק מקור של 0. ולכן רק המקורות של 0 יכולים להיות תת מרחב. ומי הם המקורות של 0? נכון, המקורות של 0 זה הגרעין. רק המקורות של 0, ואומר הגרעין הוא תת מרחב ויש לו בסיס ויש לו מימד. מקורות של וקטור אחר, בין אם יש לי מקור אחד או יש לי אינסוף מקורות, זה לא יהיה תת מרחב, רק עבור האפס. אכן, הבחנה נכונה. עכשיו, בואו נשים לב לדבר הבא. כשחיפשנו את המקורות, מצאנו את הדבר הבא. פתרנו גרעין, חיפשנו את המקורות של אפס, כלומר, פתרנו את הגרעין, אז היה לנו מערכת משוואות הומוגנית, שזו המערכת שלה. עכשיו חיפשנו מקורות לווקטור 3, 7, 6. ומה קיבלנו? קיבלנו מערכת אי-הומוגנית. מי הייתה המערכת? הנה היא. זאת הומוגנית ואי-הומוגנית. שימו לב שלמעשה הגרעין זו המערכת ההומוגנית המתאימה עבור האיבר בתמונה. אותן משוואות בדיוק, כאן משווים לאפס וכאן לשלוש שבע שש. לכן זו המערכת ההומוגנית המתאימה למערכת האי הזאת, שלוש שבע שש, או לכל איבר בתמונה שנרצה לפתור. כל שלושה מספרים שנכתוב כאן, שיש פתרון, זה אומר שזה וקטור בתמונה, ויש לו פתרון. נקבל מערכת אי הומוגנית, שהמערכת ההומוגנית המתאימה, זו בדיוק המערכת של הגרעין. עכשיו בואו נזכר במשפט שמקשר בין שתי המערכות האלה. מה המשפט אמר, זוכרים? הנה הוא. פתרון כללי למערכת אי הומוגנית שווה פתרון כללי למערכת ההומוגנית ועוד פתרון פרטי למערכת האי-הומוגנית. ומה אנחנו קיבלנו? אלה היו כל המקורות של U, ועוד קחו את זה ותפצלו עם הפרמטרים, מקבלים D מינוס C, C, D, ועוד רק האיברים החופשיים. שלוש מכאן, שבע כאן, אפס ואפס. אבל רגע, מה כתוב כאן? שימו לב. אלה המקורות של U. איזה U? אצלנו זה היה 376. או כל U אחר שנמצא בתמונה. פשוט לפתור מערכת איומוגנית אחרת שיש לה פתרון, אחרת יהיו לו בתמונה. ומה זה? אהה, זה בדיוק הגרעין. זוכרים? זה היה איבר בכללי בגרעין. d מינוס c c d. אלפא מינוס בטא בטא אלפא. זוכרים? ועוד, מה זה הדבר הזה? זה מקור פרטי של 376. אם תבחרו את d ו-c להיות 0, כי מותר לבחור איזה d ו-c שרוצים, מקבלים מקור. איזה מקור נקבל עבור d ו-c שווה 0? 3, 7, 0, 0. לכן זה מקור פרטי. אם כך, אוסף כל המקורות של u יהיה שווה לגרעין, ועוד מקור פרטי. למה? כי זו מערכת אי-הומוגנית שיש לה פתרון, זו המערכת ההומוגנית המתאימה, וזה מקור פרטי שקיים, כי U נמצא בתמונה. עכשיו, שימו לב לתוצאה. אם כך, כשקר cirt שונה מ-0, לכל U בתמונה, 3, 7, 6 או כל U אחר שתיקחו בתמונה, יהיו אינסוף מקורות. למה אינסוף מקורות? האינסוף מקורות מגיעים מאינסוף וקטורים בגרעין, כי זהו תת מרחב מעל שדה אינסופי שהוא שונה מאפס. כל וקטור בגרעין, תוסיפו לו מקור פרטי, תקבלו מקור של יו. אז אוטומטית, אם הקרעין שונה מאפס, יש לי אינסוף מקורות. קרעין שונה מאפס פירושו T, לא חד-חד ערכית. כלומר, בהעתקות לינאריות, כש-T לא חד-חד ערכית, -חד לכל איבר U בתמונה יש אין סוף מקורות, לא רק לאחד, לכולם יהיה אין סוף מקורות. ומה קורה כש T שווה ל-0? אז החלק הזה הוא רק וקטור ה-0, ולכן מי יהיו מקורות של U ספציפי? 0 ועוד מקור פרטי, כלומר נקבל מקור פרטי, ולכן כש-CAR T שווה 0, כלומר t חד חד ערכית, לכל u בתמונה יש רק מקור אחד. שימו לב, זה בניגוד למה שאתם מכירים בפונקציות. אצלנו, בהתקות לינאריות, אם לא חד חד ערכית, כל וקטור שבתמונה יש לו אינסוף מקורות. אם היא חד חד ערכית, כל וקטור בתמונה יש רק וקטור מקור אחד. זהו חברים. סיימנו להפעם, ניפגש בשיעור הבא עם המשך התיאוריה. תודה רבה לכם.